לכם ילדים וילדות, תפוזים וירקות. אוי ילדים, שלום לכם. אני מחפש מגרש מפלצות. אם אתם מכירים מישהו, תגידו לו שיתקשר אליי דחוף. מקס, הכל בסדר? למה אתה צריך מגרש מפלצות? ולמה זה כל כך דחוף? שלום יובל, נכון אמרתי לך שיש לי מפלצת מתחת למיטה, ואמרת לי שגירשת אותה, אז אני חושב שהיא חזרה. מקס, עוד פעם המפלצת, אני אמרתי לך כבר מקס, אין לך שום מפלצת מתחת למיטה. אין בכלל דבר כזה מפלצות, אתה סתם נבהלת, כי היה שם חושך. אז למה שאמרתי לך שיש מפלצת, נכנסת מתחת למיטה כדי לגרש אותה? אני לא נכנסתי כדי לגרש אותה, כי אין דבר כזה מפלצות. אני נכנסתי כדי להראות לך שאין דבר כזה מפלצות. כמו שאין דבר כזה יובל הלא מבולבל. אוי! איזה מזל שהרגעת אותי, חשבתי שהיא חזרה, אבל שכחתי שאין כזה דבר מפלצות. יפה מאוד מקס, אז עכשיו אפשר לחזור לתוכנית שלנו, או שנמשיך לדבר על המפלצת הדמיונית הזאת שלך? רגע יובל. מה עכשיו? מצאת מפלצות גם בגרביים? לא, רציתי לשאול אותך, מה עושים לפני שהולכים לישון כדי לא לפחד מכלום? שאלה טובה מקס, אני אגיד לך מה עושים. קדימה, אני אשמח לשמוע. אומרים שמה. כן, יובל, אני שומע. מה עושים? אמרתי לך, אומרים, שמע. נו, אני שומע. תגיד כבר. שמע, מקס. אמרתי לך, מקס, שמע. שמע ישראל. ישראל? איזה ישראל? קוראים לי מקס. כן, אתה אומנם מקס, אבל אתה גם ישראל. לא משנה. תקשיב, אני אסביר לך. כן, אני שומע. יש פסוק שאומר, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ומה זה אומר? זה אומר שאף פעם בחיים אנחנו לא לבד. באמת? כן. באמת? ומי איתנו כל הזמן? בורא עולם. אלוהים שבשמיים הוא תמיד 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 נמצא ותמיד שומר עלינו. אז זה אומר שלא צריכים לפחד בכלל ממפלצות? לא צריכים לפחד לא ממפלצות ולא משום דבר. או, איזה יופי! אז כל פעם לפני השינה להגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כן, אבל לא רק לפני השינה, אפשר גם בבוקר, אבל תמיד תמיד לזכור שאנחנו לא לבד. שמע ישראל! השם הוא אחד, לכן לא נראה וגם לא נפחד.